שמעתי שהמחבל נתפס, כמובן שזה טוב שהוא נתפס, אבל אני לא כל כך יכולה לומר שהרגשתי הקלה מהעניין. התפיסה שלו היא לא תחזיר את איתמר הביתה, והיא גם כנראה לא תוכל למנוע את הפיגוע הבא, כל עוד אין תשובה משמעותית, מדינית. אני חושבת שהדבר היחיד שיוכל להרתיע את המחבלים מלצאת ולפגע, זה אם תהיה תשובה של התיישבות, של בנייה, אם יאשרו את ההרחבה של הר ברכה, יאשרו הוספה של 800 יחידות דיור פה בהר ברכה. זה יוכל להבהיר למחבלים שלא משתלם להם לצאת לפגע, כי ההתיישבות רק גדלה מזה. אומרת מרים, בנייה, זה התשובה לרצח, נדמה לי, זה התשובה עוד מימי טרומפלדור. תראה, מלכתחילה הייתה צריכה להיות בנייה כמו שצריך, ומלכתחילה צריכה להיות הרתעה, ולא להקיף את הכפר ברטה, ולפחד שיצאו עוד מחבלים במקום ליזום. אנחנו לא יוזמים, אנחנו לא מאנשים. ולכן אני אומר, הראל, אם לא זה, כן, בנייה, לפחות תיתנו בנייה, תכפילו אותה ברכה, כמה שיותר בנייה. דנה. צודקת. זה מרגעים שאני חסרת ישע, אני אגיד לכם את האמת. אני לא יודעת מה לעשות, כאילו חסרת עונים, לא ישע. יש איזה יהודה ושומרון. אני לא מצליחה להבין את השפה של האישה הזאת. חס וחלילה, היא נתנה את הקורבן הכי גדול שיש. אני אנסה להסביר לך. אני לא מצליחה להבין את השפה. זה מהרגע של הלוויה, אני לא מצליחה להבין. אישה מקסימה ועדינה. אני אשאל אותך שאלה, קוראים לזה ציונות. אני אשאל אותך שאלה, רגע. במאורעות 36-39, היישוב ספג מאורעות קשים ופגיעות במאות יהודים. התשובה הייתה חומה ומגדל. זה היה הדברים שעשו, בנו ועשו. זה היה פעם, אלא אם כן אנחנו אומרים שזה לא... אז לא היינו מדינה, היום אנחנו מדינה. אף פעם לא הבנתי את הזיקה הזאת, או שצריך לבנות או שלא צריך לבנות, הקמת שכונה. זה לא מעשה גמול על שכול של מישהו, והגברת הזאת הנכבדה מאוד שבאמת ליבית. אז אולי עדיף כמו שערבי לצאת עם סכין. היא הייתה בעד בנייה בכל מקרה. יותר ערבים נהרגים על ידי יהודים אשר יהודים על ידי ערבים. הקשר הוא שרצחו אותו כדי להוציא יהודים, שמע דנה? ולכן בונים כדי להחזיר יהודים. זה הקשר, הוא נורא פשוט. זאת אומרת, מה זה ליגר? ב-1881, הרבה יותר ערבים נהרגו על ידי יהודים אשר להפך. נהרגו, לא נרצחו. אני מעריץ אנשים שבכאב כל כך גדול, מסוגלים לדאוג למישהו אחר ולא לעצמם. בעיניי זה דבר גדול. אני בחיים לא הייתי יכול לעמוד ככה מול מצלמה, ואז לדרוש למשהו אחר ולא לדרוש לעצמי. אני רוצה להגיד לך משהו על היהדות. היהדות, בניגוד, תראו, אני חייב, תשאיר לי את זה רגע. תראה, בוא נגיד ככה, אנחנו חיים במזרח. במזרח התיכון יש את עניין של גאולת אדם ונקמת אדם, וזה חלק מההליך הברור שבמקום שאין בו מלכות, במקום שאין מורה מלכות, אתה צריך רגע, אתה צריך לבסס איזה סוג של הרתעה הדדית. אדם יודע, אם אני רוצח, רוצרים את המשפחה שלו. אנחנו היהודים, אנחנו אומרים השם יקום דמו. רגע, תן לי לגמור, נגיד. שנייה, אני אתן לך. השם יקום דמו. אנחנו לא נוקמים בעצמנו. יש לנו צבא ויש לנו דברים אחרים. אנחנו לא רוצים לשפוך את דם האדם, כמו שכתוב, כדי לנקום. אנחנו רוצים לבנות, אנחנו רוצים חיים. אתם תרצחו, אנחנו זה לא טוב, לבנות גם לא טוב. אתה מבין? מבקשים בנייה. אנחנו רוצים להוציא את האנשים, אז אומרים, אנחנו נבנה. לא, בית תמורת נפש. למה תמורה?